היי חברים, מה נשמע? אני חוזרת עכשיו מבחוץ, אביב מהמם בחוץ, ואני קולטת שאיך שמתחיל האביב נפתחות לי כל הצ'קרות, בא לי כל החשק ליצירה, והשבוע התנענו את הפרויקט החדש של צילומים בעזרה של חלק מהאנשים בקהילה, וזה מה זה עשה לי דקדוק באצבעות, יש כל כך הרבה רעיונות וכל כך הרבה דברים שהולכים לקרות, אז אני מתארת לעצמי שגם חלק מכם בדיוק באותו עניין איך שמתחיל האביב, בא לכם להתחיל לעשות דברים, ולא סתם יש לנו את פורים שהוא כאילו המתניע של תקופת היצירה. אז יש את מועדון הקרטון, מי שלא מכיר את מועדון הקרטון זה המקום שאתם יכולים לקבל ממני עשרות הדרכות של כל מיני דברים, החל מדברים קטנים כמו אביזרים לבית, אני אנסה להראות לכם פה משהו, כמו אביזרים לבית, וחפצים שימושיים, מתקני יחסון, פתרונות וכל מיני. ועכשיו יבואו עוד עשרות רבות של סרטוני וידאו, שמי שיהיה במועדון הקרטון פשוט יקבל את כל הסרטים ללא עריכה, כדי שיהיה לכם בריל טיים גם את המאחורי הקלעים וגם את התהליך של התכנון, כדי שיהיה לכם ככה הרבה יותר הבנה של מה שאנחנו עושים, ולא רק החלק הטכני טק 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 טק. אז יש לכם כבר עשרות הדרכות בתוך מועדון הקרטון, ויש לכם הזדמנות להצטרף עכשיו לחודש ניסיון ב9 שקלים בלבד. אם תחליטו להישאר אחרי החודש הזה, המחיר יהפוך להיות המחיר המלא, ותוכלו להמשיך כמה שאתם רוצים. ואם לא, אז יש לכם חודש ניסיון ב9 שקלים, תהנו מכל מה שיש שם כבר, וממה שיגיע במהלך השבועות הקרובים, ושיהיה לכם בכיף. אז כאן למטה, אתם רוצים ליהנות ב9 שקלים, אז אתם מוזמנים כאן למטה 9 שקלים, ומה שיקרה זה שתישאר לכם גישה לאחת ההדרכות שאני אבחר, שהיא ההדרכה מתנה שלכם. זאת אומרת, אחרי החודש, אם תחליטו שאתם מפסיקים, אז תישאר לכם אחת ההדרכות במתנה. אז זהו, בואו נראה אתכם מתחילים ליצור דברים מגניבים. יאללה ביי, למטה 9 שקלים, ביי.